אור יהודה נפרדה היום ממפקד השיטור העירוני, יחידת השיטור העירונית שהוקמה לפני 5 שנים. פקד אורן בואני שימש בתפקיד כ4 שנים. הוא הוביל את הארגון הזה מבחינת השיפור של איכות החיים של תושבי העיר. היה זמין עבור התושבים לכל בעיה שנדרשה. עשה את זה כמובן במקצועיות ובלבביות. וכעת אור יהודה נפרדת ממנו, במקומו נכנס לתפקיד מען שעומד לרשות התושבים. בואו נשמע קצת מהפרידה. תפקיד שלי כראש עיר אחרי כמעט 4 שנים שאורן מילא את תפקיד מפקד השיטור העירוני. הוא נכנס לתפקיד כשהיחידה הייתה קצת במשבר. הוא ידע ביכולת שלו ובידע שלו לגבש ולגרום ליחידה אחת מאוחדת, שהמטרה שלה הייתה בכל פעולה שהם עשו שיפור איכות החיים של תושבי העיר פה באור יהודה, אם זה בהקמת רעש, אם זה בביטחון, בטיחות, כל מה שקשור לעבודת המשטרה, והיינו נאלצים בעבר לצלצל למוקד 100, היום יודעים שיש ממש תחנת שיטור בתוך העיר, הזמינות שלו לכל התושבים, הטלפון שלו שפתוח, ההודעות. אני חושבת שלרוב התושבים פה בעיר יש את הטלפון שלו, וזה פה המקום להגיד שתמחקו, כבר לא איתנו. וכל מה שקורה היום בעיר מבחינת פעילים קהילתיים, משמר השכונה, הקהילה האתיופית, לאורן היה יד ורגל והוא הטביע חותם שם. אני בטוחה שמען, המפקד החדש, ידע לקחת את כל מה שאורן יצר פה ולשפר, לשדרג ולקדם קדימה, כי כששיתוף הפעולה בין העירייה למשטרה הוא עם מכנה משותף, העיר אור יהודה והתושבים שלה, אז רק יצליח. ואני מאחלת לך ברמה האישית הצלחה, בריאות, שתקשים את החלומות שלך גם במשטרה אבל גם באישי, ושרק תצליח. התחלתי להודות לאורן ולבקש סליחה, באמת הרבה מאוד הצלחה בהמשך, ומי יודע. באמת, אני ראיתי פשוט, אני גם, זה המון אגואיסטי מצידי, כי אני נהניתי מאוד שאתה רואה שדברים משתפרים ושהעיר משתנה ותושבים נהנים מזה. אתה קוצר את הפירות, אתה מרגיש את השמחה ביחד איתך כמובן. הרגשתי את הכיף של התושבים וממש זה נתן לי דרייב לעוד. ונכנסנו לקהילה ונכנסנו לפשיעה, וכמובן בניצוחו של המתח הקודם וכמובן של עוד. וזה ממש כאילו אור יהודה, אני ראיתי אותה משתנה לי מול העיניים ומשתנה לטובה. שיתוף פעולה של העירייה באופן, אין דברים כאלו. אני בקשר עם כל המפקדי שיטורים, הייתי בקשר עם כל המפקדי שיטורים בארץ. אז אתה מדבר, אתה יודע, אתה מחליף דעות, וכל מפקד שיטור נותן לך את הבעיות בעיר שלו, את היתרונות בעיר שלו, את איך העירייה משתף. אני אומר לכם, העירייה פה נתנה לשיפור איכות החיים של התושב מעל ומעבר. כל מה שביקשתי התקיים. פשוט ככה, כל מה שביקשתי להצלחת היעד של שיפור איכות החיים ניתן לי, יד חופשית באמת, כל מה שרציתי פה, וזה גם בעשייה, שרציתי לעשות משהו כדי לשנות, כל מיני דוגמאות, צביעה, סילוק, מפגע, כל מיני דברים, מיידית, ככה, פשוט תענוג, אתם שותפים נפלאים, אם זה המנכ״ל והמנכ״ל הקודם וג'ון ומשה וימיד וכולם, כל מי ששכחתי באמת, ובניצוחה של ליאת כמובן שהייתה מיינדד אכפתית, אתם רואים בהודעות, בשיחות איתה שהיא יורדת לפרטים, שזה באמת זה ברכה של ראש עיר, ומרגישים את זה בעיר, ואני מאוד מאוד נהניתי, ואני חייב לכם המון תודה, כי אתם בעצם גרמתם לי להצליח בתפקיד, וכמובן לסגן שלי יניב, לשוטרים ולפקחים שעשו את כל העבודה האדירה הזאת ועבדו פה ימים, לילות, שבתות, חגים,
מחסומים בזמני הקורונה, בזמן של הסגרים, עמדו פה שעות על גבי שעות במחסומים כדי לשמור על התושבים בעיר, נלחמו, ראיתי שאכפת להם. באמת, אני הייתי סגן שלו 3 שנים. אורן אדם מיוחד, באמת, גם כלפי אזרח, גם כלפי שוטר. לפני המדים הוא בן אדם, אישיות, זה הכי חשוב. לאחר מכן, זה המדים, זה השוטר, זה, כשהוא ניגש לבן אדם, הוא קודם כל לא שוטר, הוא אדם. אדם כאדם, זה הכי טוב. ככה גם נפטרים דברים. בסדר, זה הדבר שמעולה, שצריך להיות אצל כל שוטר, שהוא מגיע לאדם, שהוא אזרח, לא משנה מה, קודם כל, כאילו, אנושיות, זה הכי חשוב, שזה פותר את כל הדברים. מחל לאורן המון בהצלחה. באמת, אמנם זה כבר לא פרידה ראשונה, כבר עשינו כמה פרידות, אבל... זה הקורונה, עשינו... אם היה אפשר, כולם כן, היו יחד. עשינו כבר כמה פרידות, אז בכל מקרה, באמת, אני בטוח וסמוך שאורן יצליח גם בתפקיד הבא.